מחפשים שולחן שוק שיפתיע את האורחים שלכם? הנה 4 סוגים של שולחנות שתוכלו למצוא אצלנו בביג מאמה. המבורגרים. שולחן שוק ההמבורגרים עסיסיים, בשר איכותי, בלחמניות טריות לצד תוספות שכל אחד ואחת אוהבים, צ'יפס, פוטטוס, טבעות בצל, ירקות ומלא רטבים. שניצל בחלה מתוקה. מישהו יכול לעמוד בפני שניצל בחלה מתוקה? השולחן שוק הכי מבוקש שלנו. שניצלים קריספיים בחלות טריות, לצד סלטים, פסטלים ופלטות חמוצים, לצד מטבוחה, זו ממש חגיגה. מטוגנים, שולחן שוק מטוגנים שלנו שאפשר לאכול כמו גרעינים, פסטלים, סיגרים, קובות, שניצלונים, וברור שיש צ'יפס ופוטטוס, וכמובן סלטים. ואיך אפשר לסיים בלי משהו מתוק? שולחן שוק הקינוחים שלנו שניתן להתאים לפי מה שאתם אוהבים, וכולל מגוון של עוגות, עוגיות, פירות ואפילו גלידות, ואל דאגה, הכל כמובן כשר פרווה. דברו איתנו ונתאים לכם את השולחן המושלם עבורכם. ביג מאמה קייטרינג, בישולים באהבה.